התחלתי להכין פנקקים. כוס קמח, פצטוחה אבקת אפייה, כפית טובה, שקית סוכר וניל, שתי כפות טובות של סוכר, כפות, שמתי שתי כפיות, אז הוספתי עוד שתי כפות, ועכשיו שוברים ביצה. טוב, יאללה, בוא נשפור. אני מפחדת שזה לי גרוע. והנה, יוצא לי טוב. טוב, ככה זה בינתיים התהליך. עכשיו שתי כפות שמן, אני מפחדת. אז ממש איתי. ממש איתי. עוד, אני חכה לו את זה. קצת. אחד. טוב, אני אתקן כמו שאני שם את השני, כי זה ממש איתי. טוב, סיימתי את שתי הכפות, עכשיו כוס חלב. טוב, חלב. זהו, סיימתי. עכשיו, תמצוץ מלח. נחזור לכל הרעש שפשוט אמא שלי, ותמצוץ מלח. אוקיי, זהו, סיימתי. עכשיו מערבבים. טוב, אני מחזירה את כל הדברים. חלב, מחזירה. טוב, ככה זה נראה בינתיים. טוב, זה אחרי שסיימנו לערבב. טוב, אחותי כבר מחכה לפנקק. אחד מוכן. טוב, פנקק מוכן, עכשיו אני מורחת אותו. פום, פנקק, מעולה. בואו איתי לטעום. וואו. אהבתי עוד פעם. אני מעלה את זה. ביי.